אני רק רוצה להזכיר לך, אני גם זוכר למה הרמת לי את השיחת טלפון, אתה זוכר עוד בתקופת התיכון, אני ואתה היה לנו את היצר היזמי הזה, תמיד היינו רושמים במחברות, כאילו אנחנו רוצים להציע... מחברת המפורסמת. אתה זוכר? ויש לנו עדיין את התיעודים האלה, ושום אחרי 20-25 שנה אנחנו מסתכלים על זה, כמה זה כיף לראות את הדברים האלה. אגב, זה טיפ שתמיד אני נותן לתלמידים שאני מלמד, אני אומר להם, תרשמו את הדברים. יש לך חלומות, תרשום אותם. כשאתה רושם, יש לך מין מחויבות עם עצמך. בדיוק. כאילו, יש ערך ללרשום את הדברים. אני מאוד מאמין בזה. והיום שאתה רואה את זה, אתה כזה... זה קלישה, אבל זה עובד. נכון.